בואו נכין יחד את המאפה הממולא המושלם. רוצים לדעת איזה צמח הכי הכי מושלם למלא מאפים? תכירו סלק מצוי. העלים שלו נראים ככה, בצורה של מעוינים כאלה, כמו עפיפון. כמו שאתם רואים, הם בצבע ממש ירוק כהה, מה שמעיד שיש להם הרבה מאוד כלורופיל, וזה מאוד מאוד בריא לנו. אם אתם לא מוצאים עלים של סלק, אפשר גם להשתמש בעלים של חרדל לבן. אני יוצרת במצב הזה, העלים נבולים ולא שינו צבע. אז בואו נכין כאלה סמבוסקים. לשים אותו. מכניסים משהו כמו כף של התערובת הזאת. לא יותר מדי, שלא יהיה יותר מדי מילוי, וזה יתפתח. ואז אני פשוט סוגרת את השוליים בצורה הזאת. לוחצת קצת כדי שיהיה שטוח. שמים את הסמבוסקים החמודים האלה במחבת ומתגנים על אש מאוד מאוד נמוכה. אז ככה נראה המאפה המוכן, ופשוט אוכלים אותו. זאת גבינת קשיו עם קצת שמן זית וזאטר. בואו ניתם. אז ככה, המאפה עצמו מאוד מאוד פריך, מאוד טעים, אני ממש ממש מרוצה מהבצק הזה, והעלים עם הבצל מטוגן יצאו מאוד טעימים, מאוד עסיסים ונמוכים, ואין ספק, סלק מצוי זה הצמח הכי טוב למילוי של מאפים כאלה. תלכו, תלקטו אותו ולהתראות בטבע. איפה אפשר למצוא עוד מידע על סלק? בספר הטעם שבטבע.